מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו הולכים לדבר היום על נושא מאוד חשוב, שמאוד מסעיר את קהילת חב"ד. האם הרבי מחב"ד היה משיח או לא? זה נושא מאוד מעניין, ואנחנו נלמד אותו מתוך השיחות של הרבי בעצמו, נראה מה הוא אמר. אנחנו יודעים שיש בחב"ד קבוצה כזאת, קבוצה אחרת, אבל כדי שאנחנו נלמד את הדברים, נראה אותם מתוך דבריו עצמו. כן? מצד אחד, הרבי כתב בעצמו כמה וכמה פעמים, נקרא לכם את לשונו, בשנת תשנ"א הוא אמר, הייתכן שמבלי הבט על כל עניינים, עדיין לא פעלו ביאת משיח צדקנו בפועל ממש, דבר שלא מובן כלל וכלל. זאת אומרת, הוא אומר בשנת, באותה שנה, שעדיין לא בא משיח צדקנו בפועל ממש, באותה שנה הוא גם חוזר ואומר, משיח צדקנו עומד לבוא תכף ומיד, אבל עדיין לא בא בפועל. שלקח דרושה הפתדלות אחרונה של כל אחד ואחד מישראל להביא את המשיח. זאת אומרת, הוא אומר, משיח לא בא, בפועל ממש. מה זה בפועל ממש? בא, מה זה לא בא בפועל ממש? צריך להבין את זה. מצד שני, הוא אומר, ש... יש שלב שבו המשיח עדיין לא בא, אבל נשמתו של משיח כבר נמצאת. אני אקרא לכם את לשונו. העניין שכל ימי חייך להביא לימות המשיח, מתבטא בכך שתכף כשנאור עצם הנשמה, דהיינו כשמתגלה עצם מציאותו, אבל רק העצם, עצם המציאות של המשיח, מרגיש בנשימת האוויר עניינו של משיח, אוויר של משיח. ובלשון חז"ל, רוחו של מלך המשיח. אבל הוא עדיין לא התגלה בפועל ממש. זאת אומרת, עצם מציאותו התגלתה בעולם, הוא לא התגלה בפועל, הוא עוד לא המלך, משיח הרי זה מלך, מלך המשיח, הוא עוד לא התגלה, אז כל אחד ואחד מרגיש את זה. ויש לומר שאוויר של משיח הוא למעלה מאורו של משיח. כי אור של משיח מורה להתגלות בפועל על ידי פעולותיו, ילחם לחמות השם, עד שניצח וכו'. מה שאין כן, אוויר של משיח מורה על העצם החיות של המשיח. זאת אומרת, יש, כאילו, הוא קיים, ואז כל אחד מרגיש את זה, כן? ויש שאתה מתגלה. אז יש למדנו דבר חדש. הוא אומר, המשיח לא בא בפועל ממש, אבל נוצרה נשמת משיח, כל אחד מרגיש את נשמתו של משיח. אז זה דבר מאוד חשוב להבין, את ההבדל הזה, הדק, בין שני הדברים האלה. הוא חוזר ואומר, שרוחו של המשיח מופיעה בכל אחד ואחד מאיתנו. הוא אומר, כל אחד ואחד, נוצרת נשמתו של משיח, אז בכל אחד ואחד מישראל מתגלה ניצוץ המשיח שבתוכו. בתוך כל אחד, משהו מתעורר בנשמה שלו, בחינת היחידה, שהיא ניצוץ מבחינת יחידה, זאת אומרת, משהו אפילו לא נשמה, זה פנים יותר מהנשמה. וגילוי זה פועל בכל מציאותו ובכל ענייניו. זאת אומרת, אותו ניצוץ פנימי זה כל כך משמעותי, שכל מה שאדם עושה חדור מאותו נקודה פנימית של הנשמה, פנימית, יחידה, מאוד פנימית, שזה משפיע עליו. והוא כותב, הרבי בעצמו, שהרבה דברים בעולם מתרחשים מכוח ההתחדשות הפנימית של כל אחד ואחד בעולם. ואפשר לראות את זה, הוא כותב, למשל, דוגמה שהוא מביא,
בשנת תפשין נונבט, בפרט משפטים, אומר הרבי, שבאותה שנה פורק נשק גרעיני בעולם, 80% מהנשק גרעיני, וכיוון שבימים אלו מחליטים ומכריזים על ראשי מדינות, על דבר צמצום וביטול כלי נשק, במקום זה הכסף הולך להוספה בעניינים הדרושים לקיום כלכלת המדינה והעולם כולו, זה תוכן הייעוד של וחטטור בחרבותם לעתים, שבירת כלי המלחמה, לעשות מהם כלים לעבודת האדמה, ארץ ממנה יצא לחם, הרי זה סימן ברור על התחלת קיומו של ייעוד זה בגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו. הוא מסביר שכל הדבר הזה, זה פעולתו של מלך המשיח על העמים. אז תזכיר, הוא אומר, המשיח עוד לא בא, נכון? אבל רוחו כבר נמצאת, והיא משפיעה על כל אחד ואחד, ועמים שלמים שהשקיעו מיליארדים בלפתח נשק גרעיני, פתאום מתהפכים. אבל תדע, זה חבל על הכסף. הם הפסידו מיליארדים. מה הפך להם את הנשמה? רוחו של משיח נמצאת בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. כן? הוא כותב שהרוחו של משיח לא התחילה רק עכשיו. הוא כותב שבשנת תפרש, כבר הרוח הזאת היא פתחה שערי חוכמה. הוא כותב בזוהר, איתה בזוהר, כך כותב בשנת תפשין למד, שבשיץ' מהשנין לשתיתאה התפתחו תערי דחוכמתה אל אלה, ומבועד דחוכמתה לתתה. התפתחו שערי חוכמה עליונה למעלה ושערי חוכמה למטה. וכוונת הזוהר הקדוש של פשטות היא, כי בזמן ההוא יפתחו שערי החוכמות בכלל, ושערי חוכמת התורה בעיקר ובפרט. וכן ראינו, שבאותו הזמן, בנוגע לחוכמות התורה, חוכמות בכלל, שנפתחו הרבה שערי חוכמה, הרבה המצאות הומצאו בעולם בשנה ההיא, ובחוכמת התורה זכינו שגילוי פנימית התורה, חלק התורה שהיה כנמוס וסתום עד אז. אז אומר, מאיפה זה בא? שוב מאותה נקודה, מאותה נקודה שמאיר בתוך נשמת כל אחד ואחד את רוחו של משיח. אותו דבר הוא כותב, זה המהפכה שהייתה ברוסיה, שקרסה מלכות הרשעה, פתאום מלכות של כפירה שלמה של מאות מיליונים קורסת בלי עירייה אחת, כן? ואומות רבות שוחררו מתחת ממלכת הכפירה הזאת, והנה אנחנו רואים בחוש איך רוחו של משיח פועלת של עולם של של שלם של של כפירה קרס, ודאי אפשר להוסיף בימינו לראות את מה שקורה בסין, שגם כן מלכות שלמה של כפירה לאט לאט מתפוגגת מהכפירה ומהרשעה שלה. אז הוא אומר, מאיפה זה מגיע? שוב, רוחו של משיח מאירה בכל אחד ואחד ומשנה את כל הפעולות שלו. אותו דבר כותב הרבי מחב"ד בשנת תפשין כפזיין, הוא אומר, יש ניסים גלויים, כן? גם בימים ההם וגם בזמן הזה. הוא אומר, בניסים האלה צריך לפתוח את העיניים. הוא אומר, כתוב, הודיענו חכמנו ז"ל, אשר ב-40 שנים קיים איניש על דעת דרבי. אדם עומד על דעת רבו. שזה כתוב בפסוק, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה, זה נאמר בסוף 40 שנה של יציאת מצרים, שמשך 40 שנה עם ישראל לא שם לב ליציאת מצרים, הוא רוצה לחזור, הוא לא רוצה לחזור, הוא לא יודע מה קורה, הוא לא ברור לו שבאמת נגאלנו. אז הוא אומר, הרבי מחב"ד, זה מה שקורה לנו. ויש לנו כעת אפשרות לראות בחוש את הניסים הגלויים שהשם עושה לנו, והוא כותב את זה גם במלחמת המפרץ, הכותב שמה, אקרא לכם את לשונו, כל אחד ואחד יכול לראות בגלוי שהניסים של יציאת מצרים משתקפים כעת בניצחון בימינו אלה. אין בעצם הניצחון, שמנצחים את סדאם חוסיין שהיה כזה רשע, ואין בזמן שהוא מתרחש, שזה בחודש פורים, זה חלק מפורים, זה היה באדר ובניסן, הוא אומר, זה ממש אותו דבר. וזה אומר למה זה, אומנם זה עיראק ולא מצרים, אבל הוא אומר, אלה מצרים לישראל. כך הוא כותב, שזה פשוט משתקף בתוכנו. ויש עוד הרבה דוגמאות שהוא הביא, אתן לכם דוגמה למשל,
על קיבוץ גלויות, הוא כותב שם באותה שיחה, מדעו לכם שבקיבוץ גלויות, שאנחנו רואים את עליית יהודי רוסיה לארץ ישראל, הוא אומר עליית יהודי רוסיה, זה דבר פלא גדול. הוא אומר, זה ממש פלא גדול, זה ממש כמו יציאת מצרים. עניין נוסף, במאורעות בזמן האחרון שרואים בהם ניסים ונפלאות, הוא יציאה של ריבוי יהודים ממדינה זו, שהיא בדוגמת יציאת מצרים. לאחר ריבוי שנים של הנהגה באופן אחר לגמרי, שבהם יהודים לא יכלו לצאת משם, הרי דווקא בשנה הזו, בשנה שלפני, פתחה המדינה הזאת שערה לשחרר יהודים לנסוע לארץ הקודש. ואפילו עם איזו סיבה שהיא חלק התעכב בחוץ לארץ, עוד יבואו לארץ ישראל. הוא אומר, ועל זה נאמר, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, כן? שלכן הוא יושב בסביבה דרך חירות. ולכן אתה אומר, לא את אבותינו גאל, כי אף אותנו גאל עמהם. כן? והוא אומר, זה הנקודה של לא את אבותינו גאל, אלא גם אנחנו, כי אנחנו ממשיכים את יציאת מצרים. מאיפה זה מגיע הדבר הזה, שהדבר הזה קורה? זה דבר שקורה, כי שוב, רוחו של משיח פועלת, ויהודים משתוקקים לעלות לארץ ישראל. כן, אותו דבר הוא כותב שיש חופש ליהודים בעולם. כן? בדורות האחרונים, במיוחד בארצות הברית, שמתירים ליהודים לעשות את עבודתם מתוך מנוחת הנפש ומנוחת הגוף, מה שלא היה משך אלפי שנים. כן, זה דבר שהוא פלא, שמסייעים גם לעם ישראל, וכשאתה רואה, יש גל של תשובה בעם ישראל, ומאיפה זה מגיע, כן, ממש כל כך הרבה, אחרי כל כך הרבה שנים שבהם היה במיוחד בידי רוסיה, לא נתנו מקיים מצוות, פתאום אנחנו רואים שהם בעצמם נעושים ללומדי תורה, ומקיים מצוות בידור, זה דבר פלא גדול, הוא אומר, מאיפה זה מגיע? זה הכל דברים שהם קוראים מרוחו של משיח. כן? הוא אומר, ואי רצון שיהיה לנו עיניים, הקדוש ברוך הוא יעזור לכל אחד מישראל שלו את העיניים לראות, את האוזניים לשמוע ואת הלב לדעת, לראות את המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים האלה. יש אותות ומופתים גדולים, מסות גדולות אשר ראו עיניך. רק תפתח את העיניים ותראה. כן? והוא אומר, ואפילו אם יש עדיין יהודי שצריך להסביר לו עד שיראה את הנסים, הוא לא שם לב לזה, הרי גם כן זה קל להסביר היום, רק תפתח לו את העיניים, תראה לו, הנה תסתכל, תראה מה השם עושה לעם ישראל. כן? ככה הדבר הזה חשוב. ככה כשהרבי מחב"ד היה בפגישה עם אבא עליו השלום, אז כתוב, אז יש שם השיחות ביניהם, שהוא אומר, הוא אומר הרבי, דבר מאוד מעניין, נקרא לכם את לשונו, הוא אומר, הנה. הנה. כל הסימנים שהובאו בחז"ל על אודות סוף הגלות, התקיימו כבר. הוא אומר, גם העניינים הלא רצויים, כמו של חוץ פייסגה, וגם מלכויות מתגרות זו בזו, אבל גם סימנים טובים, כמו שכתוב בגמרא, אין לך קץ מגולה מזה שנאמר, ואתם, הרי ישראל, אלפיכם תיתנו ופריכם תישאו, להמיס לה כי קרבו לבוא, שארץ לא תת פריה בעין יפה, זה סימן שכתוב בחז"ל, וזה גם בפסוקים מפורשים. ופירש רש"י, תיתן ארץ אל פיה בעין יפה, אז יקרב הקץ. אז אומר, אם אדם, זה קורה בימיו, מה הוא צריך לעשות? אז הוא אמר לרב, בשיחה שהייתה בשנת תשנ"ב, לא זו בלבד שהגאולה, סוף הגאולה לבוא. עתידה הגאולה להגיע יום אחד. אומר, לא, אלא הגאולה כבר עומדת על סף הפתח. ומחכה לכל אחד ואחת מישראל שיפתח את הדלת ויסחוב את הגאולה לתוך החדר. זה לא עתיד להיות פעם, זה כבר נמצא, תפתח את הדלת. והוא כותב את זה גם כן בשנת תשנ"ב בשיחה אחרת, בדורנו זה ובזמננו זה, שעל פי סימני חז"ל נמצאים כבר בשלב הגאולה ממש. כן?
וכך הוא אמר בכמה וכמה שיחות, שדורנו הוא דור אחרון לגלות ודור ראשון לגאולה. הרי זה מובן שאתה נמצאים כבר בזמן, במצב בו הגוף הגשמי, ולא רק אנחנו, אפילו גשמיות העולם, כבר נתבררו ונזדקחו לגמרי. והרי הם כלי מוכן לכל האורות והעניינים הרוחניים, כולל ובעיקר אורו של משיח צדקנו, אור הגאולה האמיתית והשלמה. זאת אומרת, יש, הבנו מה קורה פה? יש שני שלבים. יש שלב אחד שבו אורו של משיח מאיר בעולם, וזה גורם הרבה פעולות. ארץ תפירי הבעין יפה, יהודים עולים לארץ, יש תערוב של תשובה, משתחררים משעבוד מלכויות, קורס למלכות הרשעה, מפרקים את השקע הגרעיני, הרבה דברים טובים קורים בעולם, מכוח רוחו של משיח, שהיא משפיעה על נפש של כל אחד ואחד מעם ישראל. ומי שלא רואה את זה, פשוט צריך לפקוח את העיניים, לפקוח את הלב, לפקוח את העיניים, לפקוח את האוזניים, לראות. זה דבר מציאותי. הוא אומר יותר מזה, זה הדבר שמעכב את הגאולה. והדבר היחידי שחסר הוא, שיהודי יפתח את עיניו כדבעה, ויראה איך הכל כבר מוכן לגאולה. באופן שזה יפתח את הלב, את העיניים ואת האוזניים, שיבינו, שיראו, וישמעו בפשטות ממש, בגשמיות העולם, את הגאולה האמיתית והשלמה, בפועל ממש. נחזור על המשפט הזה, שזה ברור. עוד פעם, לפתוח את העיניים ואת האוזניים ואת הלב, שיבינו, שיראו, שישמעו, בפשטות ממש, לא משל, לא דרשה, בפשטות ממש, בגשמיות העולם, הארץ תפירה בעין יפה, יש עליית יהודים לארץ ישראל, מנצחים את אומות העולם, את הגאולה האמיתית והשלמה בפועל ממש, אמיתית, אמיתית, זה אמיתית. לא, אתה יכול להגיד, דמיון, משל, בחינה, לא, לא בחינה, לא ברוחניות, בגשמיות ממש. רק תפתח את העיניים. למה רק תפתח את העיניים? כי זה מה שקרה במדבר 40 שנה, כבר דיברנו על זה בעבר, ונחזור על זה גם עכשיו. עם ישראל במדבר היה 40 שנה תקוע, לא יכול להיכנס לארץ ישראל, למה? כי הוא לא פתח את העיניים, כך כתוב בשנת ה-40, אתם ראיתם את כל אשר עשה השם לעיניכם בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, האותות והמופתים הגדולים ההם, כן? ולא נתן השם לכם לב לדעת, ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. וכל עוד לא היה להם לב לדעת ועיניים, אז הם לא רואים. אז הם שואלים, יש השם בקרבנו עם עין? מה קורה? יש פה גאולה, אין פה גאולה. הם לא יודעים. במשך 40 שנה בני ישראל מדבר, לא יודעים אם יש או אין גאולה. והרבי חוזר על המשפט הזה המון פעמים, זה מה שקורה לנו היום. אומר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע, ואנחנו לא פותחים את הלב ואת העיניים. זה מה שחסר, תפתח את הלב ואת העיניים ואת האוזניים. תראה, זה כבר קורה בפועל ממש, אתה לא רואה? תסתכל, הנה זה מול העיניים שלך. כן? זה מה שהיה במצרים. במצרים, הם, כשמוצאים במצרים, הם כתוב, פרעה הקריב, ויסעו בני ישראל תנאיהם, והנה מצרים נוסע אחריהם, ויראו מאוד, פחדו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל השם. הם מאמינים בהשם, צועקים אל השם. ויאמרו אל משה, המבלי הם קברים במצרים לקחתם לעמוד במדבר? הלא זה, מה זה תעשה לנו? יוצאנו במצרים. שואל הרמב"ן, איך ייתכן? הם כופרים בגאולה ומאמינים בהשם? אז הוא אומר, כי היו העם מאמינים בהשם ומתפללים עליו להצילם. אבל היציאה לא קשורה לגלל להשם, משה נכנס ספק בליבם, פן יוציאם למשול עליהם. זה נקרא עצימת עיניים. הם רואים את היציאה, רואים את הים נקרא, רואים את המן יורד, רואים את הכל קורה, יש להם הסברים. שאלה קשה, איך פותחים את העיניים. וקודם כל רואים את זה בחוש, כן? זה גם קורה, והם רואים הרי ניסים, ואף על פי שראו האותות והמופתים, חשבו שעשה משה אותם בדרך חוכמה, או שהשם הביא אותם על המצרים במכות מצרים, אבל זה לא, אבל זה לא הגאולה, כי אם השם חפץ ביציאתם, לא היה פרעה רודף אחריהם, כן?
וגם זה קורה גם אחרי קריאת ים סוף, גם אחרי שכתוב יאמינו בהשם ובמשה, זאת אומרת מאמינים שמשה הוא שליח השם, בתתוו אייר, שזה שלושה שבועות אחרי קריאת ים סוף, ויילונו כה עדת בני ישראל למשה ואהרון במדבר, ויאמרו עליהם בני ישראל, מי ייתן מותנו ביד השם בארץ מצרים. היינו רוצים את ביד השם במצרים. ושבתנו על סיר הבשר, בוחננו ללחם לסובע, כי הוצאתם אותנו למדבר הזה, להעמיד את כל הקהל הזה ברעב. אז מה אומרים? אנחנו רוצים להיות עם השם במצרים ולא איתכם במדבר. זאת אומרת, הם חושבים, שכל היציאה למדבר, זה הם. אומרים להם משה ואהרון, אנחנו הוצאנו אתכם ממצרים, ערב ידעתם, כי השם הוציא אתכם ממצרים. לפי שאמרת לנו, כי הוצאתם אותנו ממתידו, לא אנחנו מוציאים אתכם. השם הוציא אתכם. שיביא לכם את הסלב. זאת אומרת, זה עצימת עיניים. הם אומרים, זה לא השם, זה משה. כך גם קורה שבועיים אחר כך, שהם יוצאים ברפידים, והם שואלים, יש השם בקרבנו עם עין? כשהם פותחים את העיניים סוף סוף, זה בשנת ה-40, אז קודם כל הם נקראים עם, היום הזה נהיית לעם, הסכת ושמע ישראל, היום הזה, כי הם פתחו את העיניים. ביום פתיחת הלב, העיניים והאוזניים נהיים לעם, ביום הזה השם קוראת אתם ברית, וניצבים, ביום הזה השם מאמיר אותם לעם, והיום האמירך היום להיות לו לעם סגולה, כאשר דיבר לך, לשמור כל מצוותיו, ולתתך עליון על כל גאים אשר עשה, לתהילה ולשם ולתפארת, ולתך המקדוש לשם לך כאשר דיבר. זה קורה באותו יום שהם פותחים את העיניים. עד אז, לא. באותו יום גם נפתחים להם שערי ארץ ישראל. זה מה שקורה לעם ישראל, כשעם ישראל זוכה לפתוח את העיניים אחרי 40 שנה. אומר הרבי, תפתח את העיניים, הדבר האחרון שחסר זה שתפתח את העיניים. אם תפתח את העיניים, יפתחו לך שערי ארץ ישראל. יפתחו לך שהשם יהיה מרחב באותו יום. השם יקרות לך ברית, השם יעשה אותך לעם. תפתח את העיניים. תראה מה קרה מול העיניים שלך. אל תקשו לבבכם כמריבה. כיום עשה במדבר. אשר ניסו לאבותיכם. בחנון לגמרו פעולי. 40 שנה עקות בדור. ואומר עם תועל לבבה. ואין לא ידעו דבר חי. הנה תקעו, סגרו את העיניים. אז איך פותחים את העיניים שאלת? שאלה הכי חשובה. איך פותחים את העיניים? שאלה חשובה, מיד נתייחס אליה. אבל רק נראה את זה, שזה מה שגרם להם את המלאק. למה? כשהם שאלו, יש השם בקרבנו עם עין, כתוב מיד אחרי זה, ויבוא המלאק. זה בדיוק הדברים שהיה במסר מריבה. שמח פרשה זו למקרה זו לומר לך, תמיד אני ביניכם, ומזומן לכל צורככם. ואתם אומרים, יש השם בקרבנו עם עין, חייכם שהכלב בא ונושך אתכם, ואתם צועקים אליי, ותדעו איכן אני. משל לאדם שהרכיב את בנו על כתפו ועשה לדרך. היה אותו הבן רואה חפץ ואומר, אבא, תול חפץ זה ותן לי, והוא נותן לו, וכן שנייה, וכן שלישית. פגעו באדם אחד, אמר לו הבן, ראית את אבא? אמר לו, אביו, אינך יודע איכן אני? השליחו מעליו, הוא בא הכלב ונשכו, וזה, ויבוא המלאק. זאת אומרת, אם אנחנו לא פותחים את העיניים, שואלים איפה השם, השם מרחיק אותנו, ובא הכלב ונשכו. לכן הפתרון הוא, לומר, זה אלי ואנבר, כן? עד כאן ברור? אז אם כן, מה שצריך לראות, זה באמת איך פותחים את העיניים. זאת השאלה המרכזית. איך פותחים את העיניים? יש לי שני תשובות יש לי לשאלה הזאת. תשובה אחת, באמצעות ניגון. איך אומר משה רבנו? אל תקשו לבבכם כמריבה. אז מה תעשו? לכו נרננה להשם. נריע לצור ישנו, נקדמה הפנה בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול השם, מלך גדול הכל האם, אשר בידו מרכז. באמצעות השיר אפשר לפתוח את הלב ואת העיניים. שיפתוח את האוזניים. מה שאדם לא קולט, כשהוא שר, הוא פתאום קולט. אבל יש עוד דרך, שאנחנו עושים אותה כל יום בתפילה. מה הדרך? יש לכם תנ"ך, תפתחו. ישעיהו פרק ו'. ישעיהו פרק ו'
זה פרק קצר, אבל מאוד חשוב. הפרק הזה מתאר את היום שבו מונה ישעיהו להיות נביא לעם ישראל. בשנת מות המלך עוזיהו, והראה את אדוני יושב על כיסא רם ונישא, בשוליו מלאים את ההיכל. הוא רואה גילוי שכינה, כן? שרפים עומדים ממעלו, שש כנפיים לאחד, בשתיים יחסי פניו, ובשתיים יחסי רגליו, ובשתיים יעופף. וקרא זה על זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. וינו אמות הסיפים מכל הקורא והבית עם עלי השן. הוא זוכה לראות שכינה, נכון? ואז הוא אומר, אוי לי כי נתמתי. הוא רואה איפה הוא, ורואה את מדרגת השם ואת המקום הנמוך שבו הוא נמצא. ואז בא אליו אחד מהשרפים, ונוגע בפי ושר המנחה. פסוק ח' והשמע את כל אדוני אומר, את מי אשלח ומי ילך לנו? והוא אמר, הנה אני אשלחני. למה אני אשלחני? כי מצד אחד יש אלוקים כזה גדול, ומצד שני, עם ישראל במצב נמוך. מי יחבר את זה? מי יעשה את השליחות? ישעיהו מקבל את השליחות. ויאמר, עכשיו שימו לב מה כתוב בפסוק ת' לך ואמרת לעם הזה, שמעו שמוע ואל תבינו, וראו ראו ואל תדעו. אשמן לב העם הזה ואוזניו אכבד ועיניו אשה. זה מה שדיברנו קודם, נכון? לב לדעת, עיניים לראות ואוזניים לשמוע. פן יראה בעיניו ובאוזניו ישמע ולבבו יבין ושב ורפא לו. ומדע לך, לא שהוא ישמין את הלב של העם, אלא מה הבעיה של העם? שהוא משמין את ליבו, כן? והוא מכביד את אוזניו, והוא משע את עיניו, למה הוא מפחד לראות פן יראה בעיניו, ובאוזניו ישמע, הוא מפחד שאם הוא יפתח את העיניים, ויפתח את האוזניים, והלב שלו יבין, והוא יחזור בתשובה. הוא מפחד מזה. הוא לא רוצה לחזור בתשובה, הוא לא, אז מה הוא עושה כדי לחזור בתשובה? הוא סוגר את הלב, את העיניים, את האוזניים. והוא אומר, עד מתי? עד מתי זה יקרה? אז הוא אומר לו, עד שיהיה חורבן, עד אם שעו ערים, מעין יושב, והבתים מעין אדם. הארץ תהיה שממה, והאדמה תישאר שממה. ועם ישראל יהיה בגלות, וריחק את האדם, ורבה העזובה בקרב הארץ. ועוד בעשירייה, נשארו עוד קצת מעם ישראל, והם יקבלו ניעור רציני, ושווה הייתה לבאר, עוד יחלו חלק מהם, כאלה וכאלון אשר בשלכת. נשאר רק מצבת בם, רק זרע קודש מצבתה, משם הוא יצמח, ואז לבבו יבין ושב ורפא לו. זה מה ששומע ישעיהו ביום שממנים אותו להיות נביא. הוא אומר, אתה מבין מה הבעיה של עם ישראל? מה הבעיה שלו? שהוא סוגר את האוזניים, את העיניים, הכל קורא לו בעיניים, הוא לא רוצה לראות. לא קטי יאריך בקריאה, אבל אם תסתכלו, זה פרק ו', מפרק א' עד פרק ו', כל הזמן ישעיהו מדבר על זה שאנשים אוטמים את האוזניים ואוטמים את העיניים שלהם. הם פשוט לא רוצים להסתכל. כל הזמן הם רק פשוט מכסים את עיניהם, כן? אתם רוצים שלקח כמה פסוקים על זה, אבל זה העניין של מה שקורה לעם ישראל, שבגללו הוא פשוט יוצא לגלות, ולכן ישעיהו מדבר על זה שאדם צריך לפתוח את עיניו, את ליבו ואת אוזניו. איך הוא פותח את זה? זו הייתה השאלה שלך, נכון? איך פותחים? הוא אומר, למה הוא מראה לו את השם, הוא יושב כיסא רם ונישא? כי כשמתבוננים על האופן שבו המלאכים, על גודל השם, אז זה פותח את הלב, את העיניים ואת האוזניים. אתה מתבונן בגדלות השם, נפתח לך הלב. כמו שישעיהו התבונן, ונפתח לו הלב, נפתח לו העיניים,
נכון? הוא ראה גילוי שכינה, ראה את המלאכים אומרים קדוש, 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 אז זה משפיע. אותו דבר, תסתכלו ביחזקאל. יחזקאל, פרק ג', תפתחו רגע, זה הפרק שמדבר על המשך הקדושה, נכון? שאומרים ברוך כבוד השם ממקומו, נכון? אז יש דבר מעניין. יש פה תיאור של האופנים בפרק א', כן? איפה כתוב שם ברוך כבוד השם במקומו? בפרק ג' פסוק י"ב. ותישא לרוח וישמע אחריי כל רעש גדול ברוך כבוד השם במקומו. אבל לפני כן, ממש תראו פסוק י' ויאמר אליי בן אדם את כל דבריי אשר אדבר אליך כך בלבבך ובאוזניך שמע. כן? ולך בוא אל הגולה אל בני עמך ודיברת עליהם ואמרת עליהם כה אמר השם אלוקים אם ישמעו ואם יחדלו. זאת אומרת, הם אנשים שלא רוצים לשמוע. אתה תשמע. גם לפני כן, הוא אומר לו את זה, בפרק ג' פסוק פסוק ז', כן? או פסוק ד', כן? והבנים קשה פנים וחזקי לב. אני שולח אותך אליהם, ואמרת אליהם, כה אמר השם אלוקים, יש להם לב קשה, לכן הם בגלות. הם סותמים את האוזניים שלהם, הם סותמים את העיניים שלהם. אני לא מדבר איתך עם עם כבד, עם כשפה וכבדי לשון. כן? אבל תראו, פרק ג' פסוק ז', ובני ישראל לא יבואו לשמוע עליך, כי אינם אוהבים לשמוע אליי, כי כל בית ישראל חזקי מצח וקשה לב המה. אז לכן מה עושים להם? עם לב קשה ואוזניים סתומות, מראים להם את כבוד השם. מה אנחנו עושים? אנחנו כל תפילה, כדי לפתוח את הלב, מזכירים גם את הפסוק של קדוש קדוש, גם את הפסוק של פתוח, של ברוך שם כבוד מלכותו, כדי לפתוח את הלב שלנו. ולפתוח את האוזניים ואת העיניים. מי אמר שזה מה שזה הפסוק? ודרגע סידור אני אראה לכם. כל סידור תראו את זה. מיד אחרי שאתה אומר קדוש וברוך, מה אנחנו אומרים? גם ביוצר וגם וגם מובא לציון, אנחנו מדברים על פתיחת הלב, האוזניים והעיניים. ביוצר, מיד אחרי שאתה אומר קדוש וברוך ביוצר המאורות, מה אתה אומר? אמרכם, אמרכם, נתן בליבנו, בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד. והאר עינינו בתורתך. תפתח לנו את העיניים, תפתח לנו את הלב. נכון? כתוב או לא כתוב? כן, כתוב. וגם קריאת שמע. על מה אתה מדבר? הלבביך. תפתח את תשמע ישראל. ויהיו הדברים אשר אנחנו מצווך היום על לבביך, ויהיו לדפות בין עיניך, וראיתם אותם. תפתח את העיניים, תפתח את הלב. מתוך מה? מתוך קדוש, מתוך ברוך. כן. הרב, יכול להיות שאנחנו בעצם חושבים שפתוח לנו כאן אנחנו יודעים, וזה לא נשאר בסדרות. זאת אומרת, עצם הידיעה, בואו אותנו לחשוב שאנחנו יודעים. אנחנו לא צריכים לפתוח את הלב, כי אנחנו כבר יודעים. אין ספק שזה בדיוק הבעיה. שאדם שהעיניים שלו סגורות, והאוזניים סגורות, והלב סגור, חושב שזה פתוח. אבל באמת זה סגור. זה הבעיה. אבל בוא נראה את זה שוב פעם, גם בהובה לציון, שנמצא אחר כך, גם שם אנחנו מזכירים קדוש וברוך, נכון? ומיד אחרי שאתה מזכיר קדוש וברוך, מה אתה אומר? השם אלוקי ישראל, אברהם יצחק ישראל אבותינו, שומרה זאת עולם ליצר מחשבות לבב עמך, ואכן, לבבם אליך. נכון? כך אתה אומר, וגם בהמשך, ברוך להם שברן לכבודו, הוא יפתח ליבנו בתורתו וישים בליבנו אהבתו ויראתו. ובסוף מסיים, חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים להשם. זאת אומרת, כל פעם שאתה אומר קדוש וברוך, מה אתה מכוון? לפתוח את הלב,
האר עינינו לפתוח את העיניים, שמע ישראל לפתוח את האוזניים, כי בזה תלוי הכל. אם זה סתום, השם מרחם. קראנו בישעיהו מה יכול לקרות. ראינו במדבר מה קרה. ראינו מה קרה. הוא אומר, מה אתה צריך לעשות? לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הלב. דרך זה שאתה מתבונן בגדלות השם, דרך קדוש, דרך ברוך, או דרך הניגון, שפותח את הלב. יש הרבה דרכים לפתוח את הלב. מה שחשוב שהדבר הזה הוא המפתח. ועל זה הרבי צעק כמעט כל שיחה. כמעט כל שיחה. הוא אומר, זה נמצא בגשמיות בפועל ממש. רק תפתחו את העיניים, תפתחו את הלב, תפתחו את האוזניים. אומר, המשיח לא בא, אבל רוחו של המשיח כבר הגיע. והיא פועלת, וכל העולם משתנה מהרוחו של המשיח, ואתם יכולים לראות את זה. אלא מה? אנשים אומרים, רגע, אבל זה לא כמו יציאת מצרים. יציאת מצרים, נקרא הים, ירד מן, באסלב, פה לא היה. נכון? אז הוא כותב, הרבי בחב"ד, שהניסים הם לא בהכרח צריכים להיות ניסים גלויים. אף על פי שהוא אומר שמה שקורה היום זה כמו ניסים גלויים. זה ניסים יותר מפורים. הוא אומר, בפורים לא היה ניסים גלויים. נכון? אף על פי כן, מה אתה אומר? על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל המלחמות, הנפלאות שעשית לעבודתנו בימים בזמן הזה, נכון? למה זה ניסים? כי זה ניסים. גם במודיעין אתה אומר, על ניסיך שבכל יום עמנו. בפועל, איזה ניסים קוראים כל יום? על נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. מה, איזה ניסים קוראים בכל עת? זה ניסים שבדרך הטבע, כן? באמת ככה רמב"ם כותב, שבגאולה האמיתית והשלמה, עולם כמנהגו נוהג, אלא שהמלכות תחזור לישראל, וכבר אמרו חכמים ראשונים, אין, אמר שמואל, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. לא יהיה ניסים, כן? עולם כמנהגו, אל יעלה אל הלב, שבימות המשיח יבטל דבר ממנהגו של עולם, הוא יהיה שם חישום חידוש ומעשה בראשית. אלא עולם כמנהגו נוהג, זה שנאמר בישעיהו וגר סלב עם כבש, ונמר עם גדי רבץ, משל, וחידה, עניין הדבר שהוא יסול ושביעים לבטח עם השעי הגויים, המושלים כזה, וכבל אמר, אתה נמצא בין, וילה בג'וגל קוראים לזה היום. מדינה אחת בתוך מיליארד מוסלמים, ואתה חי טוב. זה גר זאב עם כבש. אבל לא ישתנה שום דבר מנהגו של עולם. זה נקרא ניסים של, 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 של עתיד לבוא. כן? והוא אומר, אבל נקרא לכם את לשונו של הרבי, שהוא כותב את זה, שהנפלאות שיש היום, הן בגילוי, באופן שיכולים לראותם בעיני בשר. כן? ויתרה מזו, הראינו שעכשיו בעצמו מראה את הנפלאות. מזה ישנה תשובה ליהודים ששואלים בשנת תשנ"א, הראינו נפלאות, איפה רואים ניסים ונפלאות? ועוד בדוגמת הניסים נפלאות שיראה ביציאת מצרים ופורים. צריכים רק לפתוח את העיניים ולהביט אל המאורעות האחרונים בחלקו האחר של העולם. הכוונה בעיראק הוא מדבר. כפי שהודפס בעיתונים, רואים בגלוי ממש שהתרחשו ומתרחשים ניסים ונפלאות בדוגמת הניסים של יציאת מצרים. לטובת בני ישראל ולטובת העולם כולו. החל מכך שלמכי מצרים בבחוריהם, בחורי אומות העולם, ביטלו את הכוח והשליטה של צורר היהודים, שכמה סדאם חוסן, וצורר נגד אנשים אחרים, כולל לא יהודים. והוא מחזיר את מה שלקח ומפלם את ההזקות, כולל גם הדברים הגנוזים שהחביאם. הוא אומר, זה דוגמת יציאת מצרים. תראה, רק תפתוח את העיניים ולראות מה קורה בפועל. הוא אומר, וזה יותר מן הספורים. אדרבה, נס פורים היה נס מלובש בדרך הטבע. כך שרק על ידי הקשר של ההתחלה למלכות אחשוורוש, אם בשנת 3 למלכותו, אם בשנת 7 למלכותו, אם חודש ניסן, בשנת 12 למלכותו, ואתה מחבר את הכל משנת 3 לשנת 12, ועושים מכל זה המשך בעניין אחד, ומתבוננים בזה, ניכר בזה יד השם. מה שאין כן במאורעות העכשוויים, מתרחשים ניסים ונפלאות גלויים. גלויים לא רק לבני ישראל, אלא גם לאומות העולם. מה חסר?
תפתח את העיניים. זה אומר, אומר אדם צריך לשמוח על מה שקורה, עד שהוא לא מתבייש לצאת בריקוד, בגלל הנסים הגלויים. כיוון שהוא לא משכנע את עצמו שאין מה לרקוד, ולהריש של הנסים שהקדוש ברוך הוא מראה לאדרבה, הוא בא ידי הכרת האמת לאמיתו, א', שהקדוש ברוך הוא מראה נסים גלויים, וכן, ב', שצריך להיות על זה בשמחה גדולה. ועוד, והעיקר, שמהשמחה והשירה לנסים הגלויים והעכשוויים, נבוא תכף וממש, נודה לך שיר חדש על גאולתנו, בגאולה האמיתית והשלמה, שאז יהיו נסים גדולים ביותר. הרבה נפלאות. סיכום דבריו הוא אומר, משפט, הדבר היחידי שחסר, זה שיהודי ישיר ויקיר, נקרא לכם את הלשון המדויקת, הדבר היחידי שחסר הוא, שיהודי יפתח את עיניו כדבעי, ויראה איך הכל כבר מוכן לגאולה. זה מה שחסר. תפתח את העיניים ותראה איך הכל כבר מוכן לגאולה, תראה כבר איך כל הדברים מוכנים, כשתראה את הדברים האלה, תבין הכל. כל זה מסביר לנו את המציאות שדיבר עליה הרבי בעשרות שיחות. אנחנו יכולים לראות אותם בפועל ממש, וכשאני אזכה באמת לפתוח את העיניים ולראות את הדברים, אז נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. יש שאלות? כן. כן, אחד הצופים שואל, לאור דברי הרב על עטימת העיניים, איך הרב מסביר פקיחת העיניים של אדם בחווה, אחרי שאכלו מעץ הדעת, ושם כאילו זה היה אחרי חטא, ואז נפקחו העיניים. כן. יש באמת פקיחת עיני בשר וסתימת עיני שכל. הרי כל מה שהרב מדבר על פתיחת העיניים, זה לא פתיחת העיניים הפיזיות. כי עיניים פיזיות היו להם במדבר גם 40 שנה. מה שהם לא ראו, הם לא הבינו מה הם רואים. הם רואים את קריעת ים סוף, אומרים, משה קרה. זאת אומרת, הם רואים את המעשים ולא מתבוננים. יש מציאות לפעמים, אדם פוקח את עיני הבשר וסותם את עיני השכל, זה מה שקרה באכילת עץ הדעת. הם פתאום פותחים את העיניים, מה הם לא רואים? הם לא מבינים שהשם נמצא פה. ואתם רואים את הנחש, רואים את היופי של העץ, אז הם לא רואים את השכינה. לכן כתוב שמי שפותח את העיניים שלו בתפילת 18, מפסיד את ראיית בני השכינה. זאת אומרת, איך אתה רואה שכינה? כשאתה עוצם את העיניים. ואיך אתה לא רואה את השכינה? כשאתה פותח את העיניים. אז זה פקיחת העיניים שלה, שהיה באכילת עץ הדעת, היא פתחה את עיני הבשר וסגרה את עיני השכל. לב לדעת, עיניים לראות ואוזניים לשמוע. זה מתחיל מלב לדעת. אם הלב פותח, פתוח, אדם רואה ומבין. אם הלב אטום, אז הוא רואה ולא מבין. משל כמו שהיה בלעם למשל. בלעם זה דוגמה הכי בולטת למציאות שבה אדם לא רוצה לפתוח את העיניים. האטום לוחצת את רגלו, אז הוא מרביץ לה. עוד פעם, עוד פעם מרביץ לה. עוד פעם, עוד פעם מרביץ לה. עד שהשם פוקח את עיניו, להבין מה שכל חמור מבין. אבל כשהוא לא רוצה להבין, אז גם שיהיה אדם הכי חכם בעולם, הוא לא יבין. רק כשפתאום חוטף מכה, אז הוא קולט להבין. אבל אדם צריך להיות במצב שלא יצטרך לחטוף מכה. בשביל להבין. כן. אני מבין שהכל מוכן לגאולה, והכל שאני כאילו זה דבר שאם באמת מבוננים אז רואים שיש כל כך הרבה שפע, כל כך הרבה... הכל כאילו באמת מוכן בעולם, כאילו, אבל עדיין יש הרבה אסונות, יש הרבה קשיים, כאילו אתה... שכה להתמודד מולה. עכשיו, אני עוד יותר קשה לי איך הצדיקים מתמודדים. זה כאילו, אני מתמודד עם האסונות הפרטיים שלי, ושומע ברדיו מדי פעם איזה משפחה הלכה כולה, לא על אף אחד מהמשרד, דברים כאלה, והם קשים מאוד.
ורב כמו הרב מלובביץ' או כמו הרב מרדכי זיכרונו לברכה, שהיו באים אליהם כל היום עם ישראל ומדבקים עליהם הצרות שלהם, אז איך הם יכולים לראות את הגאולה עם כל הצער שהם שומעים מסביב, כאילו? האמת, שאלה קשה מאוד. איך אפשר לראות את, אתה אומר, איך אפשר לראות את הגאולה כשיש אסונות? כאילו, אני רואה הכל מוכן, אני רואה את הטלוויזיות ואת כל, את כל הדברים האלה שהם לכאורה זבל. אני רואה בהם הרבה אור, כאילו, אני מדמיין שמשיח בא וכל המשפחה יושבת בערב ומכינים עוגיות וכוס תה ויושבים לשמוע כולם את השיעור של המשיח. לא משנה מאיפה. וזה שפע, זה שפע, אבל מצד שני, כאילו עכשיו זה הכל מוכן, אבל רק מתוך הידיים, כאילו אין לנו בית מקדש, אין לנו כלום. אנחנו עובדים והכל ולומדים תורה ברוך השם, אבל אין מה שיעיר בנו את האור השלם. או, אז אם אדם מתבונן, אז יש שני שלבים. יש מה שנקרא מוכן לגאולה השלמה, אבל המוכן לגאולה השלמה זה לא חושך כפול ומכופל. אלא המוכן לגאולה השלמה זה כבר התקדמנו הרבה צעדים, שרוחו של משיח מתגלית בעולם, וכבר פועלת בעולם, את כל הפעולות שהזכרנו אותן מקודם. וברוך השם, אתה יושב עכשיו, לא, אין לך איזה טורקי שיושב לך על הראש, כמו בזמן הטורקים, או איזה רוסי בתקופת סטלין, או איזה ערבי במרוקו, או איזה פולני בפולין ששודד ובוזז אותנו ומגרש אותנו. אין לך שיעבוד מלכויות, אז זה נס גדול. אז על זה אתה אומר תודה רבה, שאתה נצח את האויבים, זה נס גדול. שהארץ תפירה בעין יפה, זה נס גדול. שיהודים עולים לארץ, זה נס גדול. שמפרקים את נשק גרעיני, זה נס גדול. ששונאינו חוטפים מכות אחד אחרי השני, זה נס גדול. אז אנחנו כבר נמצאים בפועל ממש. Okay. יש דברים שהם בפועל ממש, יש דברים שהם הכנה לשלב הבא. גם זה נמצא וגם זה נמצא. אם אדם מתעלם מזה, אז הוא סוגר את העיניים. אז זה נכון שיש פה גם חלקים גרועים, שזה עוד לא קורה. כן? ואתה אומר, משפחה שלמה הולכת בתאונה, זה דברים שעוד לא קורים. צד שני, ברוך השם, מצבנו הרבה יותר טוב ממה שהיה לפני 70 שנה. לא, מוכן לגאולה, יש שני דברים. יש מוכן לגאולה השלמה, ויש שלבים שכבר קרים עכשיו. יש דברים שזה מוכן לשלב הבא, זה עוד לא קרה. הדבר שכבר קורה עכשיו, זה כבר כן קורה. הדברים שהוא הזכיר כבר קורים, יש דברים שעדיין לא קורים. בסדר? עוד ש... כן, בבקשה. האם האסונות האלה זה בגלל שלא נפקחו העיניים? קשה לומר משפט כזה, אבל, כן, רש"י אומר את זה. שברגע שהבן שואל איפה אבא, אז בא הכלב ונושך אותו. אלוקים משליך אותנו לארץ ובא הכלב ונושך. משמע שכל האסונות מגיעות, לא יודע מה האסון הזה שאתה מדבר, אבל כאילו באופן כללי, כן. כן. נכון שכשאדם צא בשפל וצועק מבור תחתיות איפה אבא זה תיקון גדול, עוד יותר תיקון גדול, שאדם ימצא למעלה. השם המרחה היום, להיות לעולם סגולה, זה עוד יותר תיקון. יש מקדס, עוד יותר תיקון. יש תיקון בגאולה, יש תיקון בגלות, אנחנו מעדיפים את התיקון של הגאולה, לא של הגלות. כבר גלות, מצינו את העניין, תודה רבה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חיים בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפרח, בא להם תורה נפלות שנאמר, ה' חפץ סימן, צדקו הגדיל תורה ויאדיר.